la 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 la. שלום לכם, היום אנחנו יוצאים להרפתקה במדבר. כן, בטח, אני חושב שזה יהיה מעניין מאוד. עזוב מעניין, מדעים, העיקר שנהנה. כן, במידה מסוימת את צודקת. טוב, אני חושבת שצריך לאכול ארוחת צהריים. כן, כדאי לנו לאכול, אבל תיזהרי בחיפושים שלך. כן, בטח, אני מתה מרעב כבר. אין כלום בינתיים. טוב, אולי נלך לפה. הנה. אתה זוכר את הצמח הזה שראיתי בעיר, שטעמתי וזה היה ממש טעים? כן, אני זוכר, אבל אני חושב שבכל זאת לא כדאי לך לטעום את זה. את יודעת, כי בלי לשטוף ובמדבר, ואולי זה צמח לא מוכר לנו, שסתם מסווה את עצמו. כן, מה שתגיד. זה היה ממש טעים. כדאי לך לטעום. אני חושב שבכל זאת תוותר על התענוג. טוב, בסדר, בעייתך. כעבור שעתיים. איזה כיף בטן יש לי! איזה כיף בטן! בטח זה בגלל הצמח. ידעתי. איזה כיף בטן. היי, זוכרת האריה שראינו שעבר ליד האל? כן, איך אפשר לשכוח אותו? באמת. כן, אולי נבקש ממנו עזרה. אני לא חושב, את יודעת, זה חיית פרא. איזה חיית פרא בראש שלך? אנחנו צריכים עזרה. אריה! שלום אריה. שלום, מה שלומך? אני בסדר גמור. בעצם לא כל כך. האמת היא שכאבה לי הבטן קצת. כן? בטח אכלת את הצמח מימבלוס מימבלטוניה. כן, אולי יכול להיות. כן, אני חקרתי את זה, אבל שכחתי להגיד לך. יופי! אז למה לא אמרת לי? שכחתי, מה אני אעשה? טוב, בכל מקרה, אתה יכול לעזור לנו? כן, בטח. במה אפשר לעזור? טוב, אתה יכול לעזור לנו להגיע לעיר שלנו בשלום? כן? אני צריך להשאיר את חמודי פה, אבל כן. טוב, חמודי, אתה תישאר ואני אלך איתם לעזור להם. בסדר, אבא, בסדר, לך ואני אחכה לך, אני לא אצא מהבית. ילד טוב, יופי. אמרתי לך שהוא יעזור לנו? כן, את צודקת. טוב, סיימנו את ההרפתקה שלנו. אני בכל זאת אמרתי לך שזאת הייתה הרפתקה מוצלחת. כן, את צודקת, הרפתקה מאוד מעניינת, אבל לא הספקתי לחקור שום דבר. כן, מה שתגיד. בכל מקרה, האוכל היה מה זה טעים. ביי!